ביופורום, מרכז ידע יישומי, הוא מרכז על-אקדמי שמכשיר את בוגריו לעבוד בתחומי התעשייה. אנחנו סומכים על העובדה שהאקדמיה הכשירה אתכם היטב ונתנה לכם המון כלים, אבל כלים מעשיים תוכלו לקבל אצלנו. אחת הדוגמאות הבולטות לכלים שאנחנו מעניקים היא קורס ה-CRA או מבוא לניסויים קליניים, שנותן לכל משתתפיו מבט רחב מאוד על התעשייה הזאת, ומכוון אתכם לאן תוכלו להשתלב בדיוק באותה תעשייה גדולה ורבת מעש. קורס CRA של ביופורום מורכב ממגוון של נושאים שבמהלכו תוכלו ללמוד מה יש בתחום הזה. לא תוכלו לדעת לעומקם את הדברים, אבל אנחנו מקווים שנקנה לכם את הכלים המתאימים שאיתם תוכלו לנווט בדרך הארוכה שמצפה לכם. אנחנו שמחים שאתם כאן איתנו. ביופורום הוא כמובן המוסד הכמעט הראשון בארץ שהתחיל את הקורסים האלה. מי שהתחילה הייתה אוניברסיטת בר אילן, אבל היא כבר סיימה אותה מזמן, עוד לפני שנות ה-2000. ואנחנו שמחים שאתם איתנו ותוכלו לתרום יחד איתנו לתחום, נלווה אתכם לאורך כל הקורס וכמובן שגם אחריו. ברוכים הבאים. כמו ששמעתם, התחום הזה הוא יחסית צעיר, הוא לא קיים הרבה שנים, הוא מתפתח בקצב באמת מסחרר. אנחנו רואים כל הזמן עדכונים וחידושים, יש לנו רגולציות בינלאומיות שעל חלקן אנחנו כמובן נדבר היום, שמכתיבות לנו חוקים וכללים איך לנהל את המחקרים הקליניים בצורה יותר נכונה, יותר הרמונית, כדי שאנחנו נעשה את אותו דבר בכל מקום בעולם. רוב המחקרים הגדולים היום מתנהלים במקביל במלא מדינות. ואנחנו רק שלוחה, אנחנו רק סניף אחד מתוך כל ההתנהלות הזאת של המחקרים הקליניים. אנחנו רוצים להתנהל באותה צורה ותחת אותם סטנדרטים בכל מקום בעולם. ICH-GCP, International Conference of Harmonization ל-Good Clinical Practice, למעשה מגדיר לנו באופן בינלאומי איזשהו סטנדרט אחיד והרמוני כדי לנהל מחקרים קליניים ברחבי העולם. כל מדינה נאורה שמנהלת מחקר קליני היום תתנהל לפי ההנחיות של ICH-GCP. זה למעשה התנ"ך של המחקרים הקליניים. יהודית קראה לזה הספר האדום של מאו, אני קוראת לזה התנ"ך של המחקרים הקליניים. אנחנו כולנו מתכוונים לאותו דבר. למעשה כל מחקר קליני היום בעולם יעבוד תחת ICH-GCP. ו-ICH-GCP זה סטנדרט שהוא למעשה הגולדן סטנדרט הבינלאומי. מתחתיו ובכפוף ל-ICH-GCP יש לנו סטנדרטים מקומיים, שהם אותם נוהלי עבודה לניהול מחקרים קליניים של כל מדינה ומדינה.